פלטקביץ', צד ימין רגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, כדור שעולה טוב, מוחק פעם אחת, עוד הרחקה, והתקפה עדיין של בני לודג'. אחמד יונס, אין עבירה. הנה היציאה קדימה של נוף הגליל. ארבעה על שלושה, זו ההזדמנות של ים כהן. עדיין ים כהן, יורה. זאת ההזדמנות, כן! אתה תפס, נוף הגליל, צוקול. יכול להיות שהייתה עבירה על ים כהן, הכדור מגיע לצוקול. וכמה מזל, צריך בכדורגל, שמאל. הולך עם הכדור ים כהן, עושה נכון, הולך לעומק, קשר 50-50, מגיע לפני הרחבה, מנסה ליבות, גליץ' מאחורה של שחקן של בני לוד, תסתכל, מחצי המגרש, מוביל את הכדור, לא רואים מי זה היה מאחורה, אבל בגליץ' הוא מוציא לו את הביתה, והרבה מזל, הכדור מגיע לצ'וקול, וסתכל כמה חכם צ'וקול. הוא לא בועט עם המלא, הוא בועט עם הפס לפינה הרחוקה. זה שער חכם עם המון טכניקה. ועדן וחידי היום עולה פעם ראשונה, ב-4-5-1, רוצה מרכז שדה חזק, אלון, ואתה מדבר עכשיו על וקום של איזה 30 מטר, שים כהן הולך עם הכדור, אף אחד לא ניגש אליו. חצי מגרע, יותר. אף אחד לא ניגש אליו בכלל. שלום אמיל צדקביץ', נוף הגליל, מוליכה 1-0 על בני לוד, והפועל אפולה יכולה להיות היום שמחה פעמיים לפחות בזמן הזה. האמת שדיבר אז זהבי ובצדק על 4-5-1 של וחידי, אבל עד עכשיו בני לוד לא ממש הגיע למשחק. 1-0 מוצדק לחלוטין לנוף הגליל, שהרבה יותר טובה בדקות הראשונות, בעיקר בזכות החלק הקדמי המסוכן מאוד שלה. גם אבידור, גם בויסן שהגיע מנס ציון, ים כהן שדוחף מאחורה, ג'אבר. וואו, איזו עבירה. הנה גם יצא עכשיו כרטיס צהוב לבן בן יאיר. לא, כאן נחס עליו. כן, כן, כן. זה צהוב. נרוץ עם ההרכבים. לרוץ. יוגב כהן, השופט חס על בן בן יאיר. הפועל נוף הגליל שמוליכה כאן 1-0 עם תלבושת על הפריס סן ז'רמן. רועי פוקס הוא השוער. שחקני השדה צוקול, אלמליח, סקלובין, כהן, מלול, פטרצי, ג'אבר, ים כהן, אבידור ובויסן. בני לוד בלבן תוקפת ימינה, רז רחמים הוא השוער. שחקני השדה שביט, משאלה, מטוביץ' הסרבי, יונס, חליבה, טרוסט, פאק, בן יאיר, אבואנזה וצרויה. יוגב כהנה הוא השופט. אמרנו בפריצה למגרש פתוח, כל קבוצה בעצם והמטרות של הנוף הגליל רוצה לסיים בשמינייה הראשונה בפלייאוף העליון. מנגד, בני לוד רוצה לשרוד עונה נוספת בליגה הלאומית. בינתיים, לפחות עד עכשיו, זה נראה לא טוב מבחינת בני לוד, אבל יש עוד הרבה הרבה זמן לשחק על כדורגל. וזה מוזר אז, כי בני לוד באמת שיחקה כדורגל טוב עד לפני שלושה שבועות, פתאום שני הפסדים והקבוצה הזאת ממשיכה להתנסה. כן, זה באיזשהו מקום קטע מנטלי. ארבעה ניצחונות רצופים, כאשר הם משנים, מביאים 10 שחקנים חדשים, רז רחמים, השוער ביכולת מעובדת. היום הוא מאבד את הקישור, גם יובל חליפה שם. יש להם את הסגל, אבל הם מגיעים מול קבוצה מוכשרת. נוף הגליל קבוצה מוכשרת. כן, אבל בני לוד עשו שינוי כמו שציינת, והם עשו ריצה מטורפת. הם לא יכולים לרוץ ככה עם ניצחונות עד סיום העונה. לכן עכשיו הם בפסק זמן, כמו שאומרים. אבל אם תסתכל בטבלה, זה לא הולך להם. משחק קריטי. ברור. משחק שהם צריכים לפחות להביא נקודה הביתה. הם מתחילים פה נקודה, הפתיחה גרועה מבחינתם. קצת יותר מרבע שעה במשחקים שלנו בליגה הלאומית. זמן טוב ולבחור את השחקן המצטיין. תלכו את המילה שחקן ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, ותוכלו לזכות בשובר. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמי, חדש, מעונות סטודנטים. הדור החדש של BMW X6. Leave the rest behind. חושבים לקנות ציוד חדש? חבילה להתרחבות העסק שתיקח את העסק שלכם קדימה. בנק הפועלים. הבטחת לי אלון שערים במושבה, בינתיים, מכבי פתח תקווה, הפועל אשקלון, 0-0 קו קצוות. עדיין 1-0 לזכותה של נוף הגליל. בני לוד לאט לאט מתחילה להיכנס לעניינים, בעיקר בזכות בן בן יאיר, מי שמכיר אותו, יש לו רגל שמאל יוצאת מן הכלל, ובדקות האחרונות הוא נוגע יותר ויותר בכדור, גם חליבה בסדר גמור בקישור, אבל בני לוד משהו בא רדום. זאת אומרת, אתה מצפה מקבוצה של לחמת על חייה, כן. רז, יש לי ויכוח איתו פה, רז אומר שבני לוד משחקים מאויין, יעלום. זה נכון? אני לא לחמן, לא שיטת המשושה, לא שיטת המתומן ולא המאויין. הם משחקים, אתה יודע, הוא שם עוד שחקן בקישור, ראינו, וניתחת את זה נכון. זאת אומרת, לא הגנתי. שהיה לאלגן וחידי אפשר לשחק בכסדה. רגע, בוא נראה את בן בן יאיר, הולך לשער. הכדור מורחק. כן, הוא משחק סוג של 4-5-1. שים לב, צ'חמי לא משחק בנוף הגליל
ביתרון של 1-0, רואי שוקרני לא משחק, אחמד קסום לא משחק, וקובי מור, שחקני הרכב. והכי חשוב, סגים מלול, אבל אני מאוד אוהב את השוער שלהם, את פוקסי. השוער שלהם רואי פוקס, שוער מוכשר, הוא היום בשער, גם השוער הראשון לא משחק עם צהובים. רואי פוקס שיחק בנוער של מכבי חיפה, היה בין השחקנים הכי טובים בליגה לנוער, עבר לשם, הנה עכשיו סוף סוף מקבל. והכי חשוב לי לברך את גיא דיין, חוזר אחרי חודשיים וחצי, היה פתוח, חוזר פעם ראשונה. אחרי חודשיים וחצי, השחקן המרכזי בנוף הגליל. הכי חשוב שיש שם שקט במערכת. אין שקט, אין שקט. הם לא יכולים לראות את הקהל, לצערי. מה? את איתי מורדכי. למה? יש שם בלגן. אבל הוא מצליח. שאלתי את גיל ברם. הוא שחק יחסית מצליח. הוא אומר שהוא כל הזמן הופך. אם התוצאה הזאת נשארת רז, נוף הגליל קופצת לפלייאוף העליון. כן. במצב העניינים הנוכחי בפלייאוף העליון. התקציב שלהם לא גבוה, רז. אבל שנה שעברה הם עשו עם אותו תקציב. צריך להגיד את האמת. צריך להגיד את האמת, בהתחשב בפתיחת העונה האיומה שלהם, אם הם עושים פלייאוף עליון, זה הישג יפה מאוד. כן, סבבה, אבל הקהל שם הוא משנה הרכבים, שיטות, לא יודע. אבל הקהל לא קובע, יש שם את הבעלים גיל ברם, יש את המנכ״ל רועי כהן. לא יזיזו אותו. רועי כהן נותן גיבוי מלא לאיתי מורדכי, המנהל המקצועי, וככה צריך לראות. כן, לא יזיזו אותו מהתפקיד, אבל האווירה... למה שיזיזו אותו? מקום כזה עם כמה אוהדים וינשי... 20 אוהדים יזיזו אותה. נכון, מסכים איתך. בוא נעשה קפיצה למשה פרימו, לשמוע קצת מה קורה במשחק בין הפועל ראשון לציון והפועל פתח. אין שינוי בתוצאה, עדיין 1-0 לנוף הגליל. התקפה היא התקפה של בני לוד, והכדור הזה בסופו של דבר יוצא לקרן לזכותה של בני לוד. בזמן שהייתם במגרשים אחרים כמעט 1-1, עבודה יוצאת מן הכלל של אבו אנזה הוותיק והטוב, מעביר מימין לשמאל. תודה רבה פשחה. אין שינוי בתוצאה, 1-0 עדיין לנוף הגליל. ניסיונות של בני לוד לשלוח כמה שיותר שחקנים קדימה. הנה גם חילוף ראשון בשורות בני לוד, יצא הורהק. מיד אנחנו נראה מי ייכנס. היה לנו גם חילוף כפוי אצל נוף הגליל. ים כהן נפצע, יצא, נכנס במקומו גיא דהן. אבל בסך הכל אנחנו רואים כאן משחק בינוני ומטה. נוף הגליל טובה יותר. בני לוד בעיקר מנסה בדקות האחרונות לשלוח כמה שיותר כלים קדימה. בינתיים ללא הצלחה. אמרנו אורק הוא זה שיצא, נכנס בשורות בני לוד. ציון צמח הוא האיש שנכנס על מנת אולי לנפק כדורים לשחקני התקפה. הוא יכול, אז זה חילוף התקפי, פלטקה וציון צמח מצפים ממנו. אין לו ברירה. כן, שיקח את הקבוצה על הגב, ואתה יודע, הרבה מאוד שנים מצפים מציון צמח, הוא יכול לעשות את זה, הוא זורק את כל הכלים ההתקפיים, הוא אחידי. על התמונות שלך, פלטקביץ', אנחנו מבקשים את העזרה שלכם לסייע לנו לפחות את השחקן המצטיין. את המילה מצטיין לבחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. זה צ'וקו, לא? ותוכלו לזכור בפרס, מה? במשכנתה, מה החוכמה הגדולה? שהביטוח עליה יהיה קטן. ביטוח משכנתה הפניקס סמארט. זריקת עונשין אפשר לפספס. יונדאי אלנטרה מ-56,900 שקלים? לא. לדקה, אנחנו איתך להתקפה הזאת. נוף הגליל זהו מלול. משאיר את הכדור לדן בצד שמאל. עדיין גיא דן, יש עליו עבירה. שחמישה בעונה קטסטרופלית, גל צרויה. עדיין לא התאקלם בבני לוד גל צרויה. היה קטסטרופה גם ברמת השרון. עונה לא טובה. חלוץ מוכשר, הביאו אותו בהרבה כסף, בני לוד. יזכיר לך שהוא הגיע מליגה א' לבני יהודה. נכון. המשף פתח תקווה, וגם בבני יהודה בליגה טל היה לו הצלחה איתם. לפני שש שנים. כן. דמיו, דמיו הביא אותו. מי הראשון שעשה איתך הרעיון בהמשף? אתה. אני ולראות בסיס אלינו את המשף ליגה. מליגה ב' לליגה א'. אמת, פלטקי, עוד נחזור אליך, אנחנו הולכים למושבה. מכבי פתח תקווה, הפועל אשקלון. אקרמן. כן, עדיין אצלו איתך. דווקא... מה זה? אין נבזל, זאת ההזדמנות של בני לוד! אחת, אחת! מה זה? אני לא מבין איך זה לא אופסייד! אתה יודע, אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת מתי הוא יצא, איזה שחקנים צריך לראות, אבל זה זווית קשה. לא, לך תדע. קשה לראות את זה, קשה לראות, פלטקה. העוזר שופט לא הרים את הדגל. במשחק הערב את בני לוד, והפיכה של נוף הגליל ואיתי מורדכי הייתה פשוט נהדרת. שצ'וקול מנצל שם טעות בהגנה של בני
פינות וכובש מול השער של רז רחמים, בנו של מנכ״ל הפועל באר שבע, אסי רחמים. שער יפה של עצמו, של צ'וקול, שמעלה את נוף הגליל ל-1-0. שסיימה ב-0-0 עם הפועל תחתית בסוף סוף, איתי מורדכי גם רואה שער. אבל, וכאן אבל גדול, בני לוד הצליחה לחזור למשחק הזה. תראה מאיפה הוא נותן לו. קשה לראות אם היה שם נבדל, אבל משהו עבר על ההגנה של נוף הגליל. נועם מזרחי. נועם מזרחי, כובש את ה-1-1. נקודה סופר חשובה לבני לוד שמגיעה למשחק הזה אחרי שני הפסדים. חבל על הזמן, זה לא להאמין. החילוף של עדנן וחיד עם מזרחי מציל לו פה נקודה חשובה, אבל אני עמום. הגנה של נוף הגליל מקבלת גול מ-70 מטרים, הוא נותן פצצה ואין הגנה, אף אחד לא על יד. שחקן שרה 30 מטרים, תספוס לנוף הגליל, אבל עזוב, נוף הגליל תישאר בליגה עבור עדנן וחידי. יש להם גם סיכוי אולי להיכנס לפלייאוף העליון. אלון, אבל עזוב רגע פלייאוף העליון, הם לא ירדו ליגה. לא. עדנן וחידי הגיע עם שני הפסדים רצופים ושאר מקרי, מכלום, מציל לו לפחות נקודה. יאללה, עמית תתקבית, נמצא עם איתי מורדכי, הגיע הזמן שגם תתקבית שיעשה את הדרך חזרה הביתה. עמית, אנחנו איתך. אהלן חברים, לילה טוב לכם מהאצטדיון באילות, 1-1 דרמטי בין הפועל נוף הגליל לבני לוד, והרוחות כאן סערו בענק עם שריקת הסיום של השופט כהנה על שער השוויון של בני לוד, בשעה שנוף הגליל ציפתה שהיא בעצם תחזיר לכדור בצורה ספורטיבית אחרי שיוציא את הכדור לחוץ. כך הופקה למעשה שער השוויון 1-1 לקראת הסיום. איתי מרדכי, בדרך כלל אתה עם רגליים על הקרקע, קר רוח, לא מתעצבן בקלות, הפעם מבחינתך זה עבר כל גבול. תשמע, אנחנו מובילים את הכדורגל למטה, זה התחתית של התחתית מה שקרה פה היום, כאילו אין דבר יותר מבזה מבחינתי ממה שקרה פה היום. קבוצה שאומרת אנחנו מחזירים את הכדור וכולם עומדים והם הולכים ועושים גול, כאילו אין לי מילים, פשוט אין לי מילים, זה פשוט ביזיון, זה ביזיון של הכדורגל, זה ביזיון של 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 המשחק, של הקהל שבא היום, באו לפה היום בית ספר לכדורגל, 300 ילד היו אורחים של נוף הגליל. איזה מין חינוך, מה נתנו להם, איזה מין חינוך, מה הראינו להם? מה הראינו להם פה? מעבר לזה, חבל שאנחנו היינו נאיבים ולא ראינו את זה, אבל תשמע, שיחקנו ספורטיבי, רצינו לעשות מעשה ספורטיבי ושילמנו על זה בשתי נקודות יקרות. צריך להגיד את האמת, לא משחק גדול שלכם, אבל עדיין הייתם יכולים לעשות את ה-2 ואת ה-3-0, ובסופו של דבר בדרך לא ספורטיבית נהנשתם. בדיוק, אני מסכים איתך, ניתחת טוב מאוד, אני חושב שלא היה לנו משחק טוב, אבל הגענו למספיק הזדמנויות, בעיקר בחצי השני, להכריע את המשחק ולסיים אותו עם שער שני או שלישי, ואז נהנשנו בצורה מאוד מאוד טיפשית. וחבל, חבל לנו, חבל, אנחנו צריכים לנתח את זה מהצד שלנו ולא להיות נאיבים בצורה הזאת ולדעת לשמור על התוצאה גם במצב כזה. אבל אתה יודע, עכשיו למדנו, אבל אתה לא מצפה שאומרים לך בפנים, כן רגע, אני מזיח לך את הכדור והולכים ועושים גול כשכולם עומדים. תשמע, עד לאן הגענו? אין לי מילים. איתי מרדכי, תודה רבה ובהצלחה בהמשך. תודה רבה, תודה. כך איתי מרדכי שבעצם אומר הכל, התחושות קשות מאוד בחדר הלבשה של נוף הגליל. מצד שני, בני לוד צמיחה על נקודה יקרה שככל הנראה תעזור לה במאבקי התחתית. זהו חברים, מעילות 1-1 דרמטי, רוחות סוערות, הרבה מאוד מאבקים, מילים שאפו בין הצדדים. חברים באולפן, לילה טוב. הלאה טוב, עמית, תודה. טוב, עכשיו הבנו את הסיפור, כי דיברנו על הנאיביות של ההגנה של נצרת אלית, של נוף הגליל. הם עבדו, חשבו שמחזירים לה את הכדור. בדיוק, אבל שנייה, אלון, כן. אבל הדברים שאומר היום איתי מרדכי, הם דברים שא' נוגעים בי, אני חושב, באופן אישי, והוא צודק לחלוטין. תקשיב, אם אתה אומר שאתה מחזיר את הכדור לקבוצה היריבה, ואתה לא מחזיר, אז איזה תרבות אנחנו מביאים לילדים? אני מתבייש, כי לא הבנו מדוע ההגנה של נוף הגליל עומדת ואיפה הם נמצאים. עדיין היא לא הייתה צריכה לעמוד כך. אוקיי, אבל אתה עומד כך כי אתה חי בספורט וכולם מחזירים, ושיש מצב כזה מחזירים כדור וזה בושה. אני מתבייש, עדנן וחידי צריך להתבייש. אני מבין את איתי מרדכי, זו שערוריה, ואני אומר לך, הם מאבדים פה שתי נקודות, אבל עוד, אם זה הסיפור, ישלמו פה מחיר כבד. אתה לא יכול להיות רמאי. וזה שכה רמאות אם זה קרה. אני מסכים עם כל מילה של איתי מרדכי. אתה קודם כל מראה לילדים, והוא ציין 300 ילדים שהגיעו מטעם בית ספר, מטעם המחלקה של נוף הגליל, איזה מסר אתה מעביר להם. חבל מאוד שבני לוד לא התנהגו בצורה ספורטיבית.